שלום חברים ושלום חברות, ברוכים הבאים לספיד טסט ולוג, שורה התחתונה, אנחנו כאן עם המודל Y. בועז קורפל, מה קורה? היי, מה קורה? טוב, יש לנו כאן את המודל Y, גרסת הלונג ריינג' הבסיסית ביותר. נכון. צביעה לבנה, ג'אנטים 19 אינץ'. 19 אינץ'. אפשר להוסיף ל-20 אינץ'. בועז, מודל 3 על עקבים? יש האומרים, אני חושב שיש לה אופי משלה, היא מעוצבת יותר, היא פרקטית יותר. בעיניי, באופן אישי, העיצוב שלה והמידות שלה והנוכחות שלה טובים יותר מאשר המודל 3. אני מסכים איתך, יש לה חלונות קיים מאחורה גם כמו המודל 3, אבל ללא ספק המרכב קופה הזה מוסיף לה שיק. המחיר שלה, אגב, על המודל 3, אם אתה הולך בגרסאות המקבילות, תוספת של 70,000 שקלים. הגרסה הזו, גרסת הבסיס, כולל מיסים, 340,000 שקלים. הגרסה הבחירה והמובזרת ביותר ללונג ריינג', 435,000 שקלים. וואו. מי שירצה את הפרפורמנס ישלם 371,000 שקלים לגרסה הבסיסית ו-466,000 שקלים לגרסה הגבוהה ביותר. זה מתקרב לחצי מיליון בפרפורמנס. כן, בגרסה זה סכום לא מבוטל. סכום מטורף, כפיר. עיצוב, בועז, אהבת? כן, אז כמו שאמרתי, העיצוב נאה מאוד. נכון שהחרטום הוא קופי של המודל 3. כן, אבל היה חלק אחורי זה. אבל מכאן דרומה זה סיפור אחר לגמרי. דלת חמישית, סטייל קופה, נפתחת יחד עם טעם איתן, פותחת לך טעם איתן. תרף נציץ. כן, וזה נותן למכונית לוק אחר לגמרי ונוכחות אחרת לגמרי. ויחד עם זאת, היא לא כל כך נפוצה כמו המודל 3, היא די נדירה בגלל המחיר שלה. אז היא גם מושכת תשומת הלב. יקרה, ואגב, אם העלית את זה, טסלה העלתה את המחירים שלה מתחילת השנה באזור ה-30%, בזמן שהשוק עלה ב-18%. דבר עליי במנועים. קודם כל שניים. דואל. אנחנו מדברים אומנם על גרסת הלונג ריינג', אבל יש לה שני מנועים. סוללה של 70 קילוואט שעה, אוקיי? מ-0 ל-100 היא עושה תוך 5 שניות. או 3.7 של הפרפורמנס. וואו, 3.7. הדווח שלה קטן משל המודל 3. אפשר להבין למה. למרות המארז, המשקל מדבר כאן. אנחנו מדברים על 533 קילומטרים, או 514 קילומטרים. בין הטעינות. בין הטעינות. כמובן, היא מקבלת סופרצ'ארג'ר 250, ביתי היא מקבלת הרגיל, ה-11. 11, נכון. בואו נראה את המטען. אחד הדברים החשובים. קדימה. דלת חמישית, כמו שאמרנו, נפתחת, פותחת לך תא מטען גדול. כן. כאן צריך למשוך את הדבר הזה קצת. למשוך, בינתיים אני אספר שתא מטען האחורי הוא בנפח 854 ליטרים, שזה מפלצת, כולל התאים התחתונים, תראה לנו אותם. זה נפח יפה, נפח יפה מאוד. אמבטיה אדירה. נכון. יש לנו מקדימה עוד תא, בוא תפתח לנו את זה גם. תא מטען הקדמי 70 ליטרים, אבל הוא גם סופר פונקציונלי. סליחה, למה 70 ליטרים? למה 70 ליטרים? 117 ליטרים. התא המטען הקדמי פונקציונלי, יפה, גדול, בהחלט אפשר לשים כאן הרבה דברים. בעיקר הייתי שם פה דברים שחוזרים מהים. לא אכפת לי שיבטאת, לא, אני הייתי שם פה את כל הדברים שבדרך כלל שמים מאחורה, שנשארים תקועים שם, הייתי שם אותם פה. שתקועים ולא יוצאים. בדיוק. לחירום. שש בש, מנגל, פנס, כל הזה שאתה שם מאחורה, שים פה. יאללה, שורת מושבים שנייה, אחריך. וואה, טוב, רגע, נסגור. טוב, סך הכל מפתח סביר לחלוטין, לא סופר גדול, גם לא סופר קטן. איכות חומרים טובה מאחורה, באמת טובה מאוד, הכל רך. מלמעלה על למטה, חלון, בלי מסגרת, בועז, עד כמה מרווח לך ביחס לשלוש? מאוד מרווח, כמו בשלוש, אבל עם תוספת של כל הגובה הזה, שאין אותו בשלוש, במודל שלוש. בסיס הגלגלים 2.89, הבדל מזערי מהמודל שלוש, באמת הבדל מזערי מבחינת הנתונים האלה, אבל תראה, כשהרצפה שטוחה, כשאתה מקבל גובה ומרחב כזה, אחת המכוניות הכי מרווחות, בוודאי בטח בקטגוריה של החשמל. כן, המושב נראה רחב, יש לנו גם ריקליינינג כאן למי שרוצה מרווח כן, ראש. כן, אפשר טיפה להשאיר את המושב אחורה, לא בזווית מטורפת, אבל זה מוסיף לנוחות. איכות החומרים גבוהה מאוד, וזה הבייסיק. אם אתה רוצה להחליף את זה, צ'יצ'ין. סך הכל ציון טוב מאוד, שני פתחי יציאת אוויר. ציון גבוה. שקעי טעינה, כן, ציון גבוה. ציון גבוה, בהחלט מסכים איתך. מושבים שחורים, אני לא בטוח שיש את האופציה ללבנים בישראל, אבל אני לא סגור ב-100%. תלוי כמה תשלם.
לא, לא, אני לא חושב שיש באתר, ראיתי, אבל אולי אני מתבלבל, למרות שזה נשמע לי לא הגיוני מה שאני אומר. אבל סבבה. אני חושב שלא ראיתי, אולי אני מתבלבל. הקרינה כאן, אנחנו ביום... חמים מעונן פרווה. חם, מעונן חם. הקרינה לא נוראית, כן. לא נוראית. טוב, אנחנו יוצאים לדרך וגם עוברים לשורת המושבים הראשונה, ובואו נרגיש מה יש לנו שם ומה הפונקציות שהמכונית הזו מביאה, והכי חשוב, האם היא פוגעת לדווח המוצר שהם אומרים, 533 קילומטרים בין טעינות. בועז קופל, יצאנו לדרך, לפני כל דבר, לפני נהיגה, לפני תחושות, לפני דווחים, לפני מסכים, איכות חומרים, איכות הרכבה בדלת, בועז, הקדמית והאחורית טובה, הם אוהבים את העת שלהם האמריקאים, אבל סך הכל קפיצת דרך משמעותית בהרכבה, גם בחיבורים האלה שלא אהבנו במודל 3, הם טיפלו בעניין הזה עד הסוף. יפה מאוד. תחושה, באמת, אם הם רוצים פרימיום, זאת הדרך להגיע לשם. כן, המחיר הוא ללא ספק מחיר. אני מתחבר אליך. פרימיום, שתי עמדות טעינה, בור עמוק, שאני יכול לאבד יד, בו תא עם שקע 12 וולט. דבר אליי מבחינת איכות הנסיעה, איך אתה עם זה? קיול המתלים והבולמים טובה מאוד מאוד מאוד. אנחנו עם גלגלי 19, אז לפעמים האספלט גורם לך לשמוע את הכביש, ולפעמים פחות, רעשי רוח קצת פחות. אין יותר מדי מקום בבתי הגלגלים, אז אני גם לא שומע תעודה מוגברת אני מדי. אני קצת חושב שאתה לא מטריד אותי יותר טיפה מדי. רועש, אבל זה בסדר, אני... בסדר, לטעמך בעיניי לא חריג, לא משהו שאתה אומר, או אלוהים, מה זה? מה שקיבלנו במודל 3, אנחנו מקבלים כאן... זווית גבוהה. תנוחת ישיבה גבוהה. בדיוק, זווית גבוהה, שליטה נוחה יותר. הגה אותו הגה, אין, אני יכול לשחק פה עם ההגה גם כן בבקרות להגה ספורטיבי יותר, ספורטיבי פחות, אבל זה לא משנה לי יותר מדי. בסך הכל ההגה עצמו כיף, נוח, אתה מרגיש אותה בשליטה טובה על הרכב. כל הפיקוד דרך המסך ובאמצעות שתי הבקרות האלה, שני המוטות האלה מימין ומשמאל, ושתי הגלגלות האלה כאן, יש לנו זיהוי קולי גם שפותח וסוגר, נכון, ועושה מה שאתה רוצה. יש פה זיהוי קולי שפותח, סוגר את הכפפות, נותן פקודות למזגן, כיף אמיתי. סך הכל, אתה נוסעים טוב, לדעתי, מעט רועש, אבל נוח, נוח מאוד. גם בנסיעה בין עירונית הוא קצת סטיפי. אגב, 0-100, מי שרוצה לראות, יכול לראות את זה כאן, בלינק הזה, הזנקנו. לץ. הם טוענים 5 שניות. אנחנו כרגע בדרך לירושלים, בדרך נעצור לטעינה במודיעין. כרגע הדווח, יותר נכון, הדווח שאנחנו יכולים לעשות בחיים האמיתיים, לפי המצב הנוכחי, באזור ה-420 קילומטרים, זה הדווח, אבל אנחנו בדרך לעליות ונהיה בירידות והכל, ונחזור לעדכן על העניין הזה. אז עד כאן, בינתיים כבר חוזרים. טוב, הגענו לטעינה שלנו, די פשוט, מאוד אינטגרלי, הפתח טעינה, מי שלא יודע שהוא פה, הוא פשוט נעלם. אנחנו מתינים בקצב... 119 קילו ועד 119, עכשיו. 119, כבר היינו באזור ה-145 נכון. קילו ועד. אנחנו יורדים ל-117, תראה מה קורה, הגיעו עוד חברים שמתחילים להמיס את התחנה, אתה נכון. חושב? בכל מקרה, 51% סוללה יש לנו, נשאר לנו עוד 11 דקות לטעינה מלאה. אנחנו בקצב של טעינה של 756 קילומטרים לשעה, טעינה. כן. זה אומר שבשעה אנחנו נקבל בוסט של 740, וזה משתנה, 750 קילומטרים נגיד, זה קצב מטורף. אם היינו טוענים אותה בשעה, אבל כן. אנחנו לא צריכים שעה. אז זה בוסט מעולה, זה פשוט בוסט כפיר מעולה. כפיר, אנחנו יורדים. העמדה יורדת ל-112 קילוואט. כן, זה היה כבר 100 ו... 145? כן. היא מתייצבת סביב 100. אבל אני חושב, אתה יודע, בועז, כשאתה מגיע לאזור כזה, בסוף... תלוי רשת. לא, כשאתה מגיע לאזור כזה, 20 דקות זה מעל ומעבר מה שאתה צריך. כן. בועזיניו, אני רואה שם מתכנסים סביב 72, אני אתקרב עוד. אתה מדבר על קצב הטעינה? כן. כן, צנחנו ל-72 קילוואט בסופר צ'ארג' של 250. זה אומר שהרשת כאן מאוד עמוסה, וזה מה שהמטען שלנו יודע לינוק עכשיו מהרשת. כאן אני יכול לקבוע את מידת הנפח של הטעינה שאני רוצה.
אם אני מזיז את הקו מקסימום ימינה, זה למקסימום סוללה. להתאים אותה עד הסוף. כן, הוא יחשב לי את הזמן שצריך, חצי שעה כדי למלא את זה עד הסוף. בנתונים הנוכחים ירדתי כבר ל-71. נכון, התחלנו ב-145. נכון. הממשק ממש כיפי ונעים. די מושך אותך להסתכל על הדבר הזה. לשחק איתו, נכון? כמו זה אקווריום. רגע, אם אתה רוצה ללכת, אבל... תן לי אפליקציה. בדיוק. אם אתה רוצה ללכת ולדעת מה הסטטוס של העניינים האלה, כשאתה שותה קפה פה, עושה קניות, שזה בעצם כל הרעיון, נכנס לאפליקציה של טסלה, ישר זה פותח לי את הסטטוס של המכונית ברגע זה. תסתכל. הוא כבר מראה לי טעינה. כן, אני רואה 75, 30 דקות רימיינינג. נכון. יפה, הנה. נכון. הכל פה. נכון. יפה. הנה, אפילו נותן לך אופציה לשמוע את המוזיקה שלך, בלי... יפה. אז אנחנו ממשיכים להטעין כאן ויוצאים לדרך לעליות של ירושלים. אנחנו בעליות לירושלים, ככה שנערכת לה לחורף. לכל עלייה יש מחיר בסוללה. בסוללה כבר עלינו ל-173 וואט שעה לקילומטר. אבל כל מה שעולה יורד, אז אנחנו... נרוויח את זה. נרוויח את זה. איך היא סוחבת לך בעלייה? נו, באמת. לא מתרגשת משום דבר. ירדנו בסוללה בכללי ל-69%. אני מזכיר לך שבתעינה היינו על אזור ה-80. ירדנו כבר ל-69%. כשכיסינו מרחק, שבערך 15-16 קילומטר, זה הכל. הנה לך התרגום, כמה אנרגיה נצרכת בעליות. אבל כמו שאמרנו, נרוויח את זה בירידות. ביושר. וכבר עברנו ל-173. זה טעים שכואב בכל הגוף. אוקיי, אנחנו אחרי ארוחת צהריים דשנה, דשנה. מה זה הכל הזה שעשה? זה היה דשן, זה היה... עוזבים את ירושלים. אנחנו עוזבים את ירושלים, עם 64% סוללה לכיוון תל אביב. לפי התחזית של הסוללה, אנחנו נגיע לתל אביב עם 59% סוללה, שזה מטורף בעיניי, כי זה רק 4% סוללה. יכול להיות שהוא לוקח בחשבון את כל הירידות, אפילו 61%. לא יודע, זה מה שהוא אומר, ככה נגיע. זה מה שהוא אומר, כן. אם הוא יודע שאנחנו כל הדרך בירידה וחוסכים אנרגיה... אתה עכשיו במצב הכי... אני בצ'יל. אתה בצ'יל. צ'יל והולד, כאילו. נכון, צ'יל והולד. אנחנו מתחילים את הטריפ שלנו, אתם רואים, מ-175 קילוואט... 175 וואט. וואט, סליחה, לא קילוואט, וואט לקילומטר. וככל שאנחנו נתקדם, לדעתי אתם תראו אפילו את השינוי בשניות אלה, אנחנו נראה את צריכת החשמל הולכת ומשתפרת. אנחנו כמובן, כמו שאמרתי, ברגנרציה מקסימלית, ובוא נראה, בסוף הנסיעה. אתה בירידות, אתה רואה אחי? אתה על הירוק. כן. אני נותן גז, המהירות עולה, וכמובן בירידה. כן. אבל אני כל הזמן אוסף אנרגיה. כן, אתה כבר 174. בסדר, בסוף אנחנו נגלה כמה חשמל חסכנו וכמה בעצם הדווח האמיתי של הסוללה אחרי שעשינו עירוני, בין עירוני, אפילו 0-100, ירידות, עליות, הכל היה כאן. זה המבחן הגדול. הרבבנו של דקות, נכון. זה. אנחנו כבר של חוזרים. של הצריכה. 100%. כבר חוזרים. ירושלים. טוב, אנחנו הגענו לנקודת הסיום שלנו, ירדנו את הירידות של ירושלים, הגענו פחות או יותר לנתון שאיתו התחלנו את העליות של ירושלים מבחינת הדווח. כלומר, המכונית הזו, אחרי יום שלם של נהיגות, 313 קילומטרים, עליות, ירידות, האצות חזקות, פקקים, מה שאתם רק רוצים, היה לנו באמת הכל סופר מייצג, הגענו לדווח של אזור ה-440 קילומטרים, 430 קילומטרים, משהו כזה. בועז, קונה או לא קונה? קונה. אוקיי. קונה כי... בוא נניח שיש לי באמת הכסף ואני צריך אוטו כזה, כי אני ליום יום שלי פחות, אבל... קונה על פני המודל 3, וחרף הפאולים הקטנטנים שיש פה של הגימור וזה, קונה את המכונית הזאת, היא אחרת, היא מעוצבת, היא פרקטית, היא חזקה, היא חסכונית.
אני חושב שבנסיעת סבתוש, כמו שאני עושה בדרך כלל, אני אצליח להוציא מהאוטו הזה קרוב ל-500, אם לא אפילו טיפ-טיפונת יותר. אני כזה, מאלה שאוהבים לעבור לי התחנות הדלק, להגיד, לא משלם לכם מיסים. להגיד לך שהמחיר מוצדק, אני חושב שמדינת ישראל צריכה לעשות יותר לטובת עולם החשמל. בצרפת הודיעו אתמול, במסגרת תערוכת המכוניות, שההטבה למשפחות שאין להם יותר מדי כסף, תעלה בעוד 1,000 יורו. כלומר, אתה מקבל 7,000 יורו מהמדינה, לניעת תשומת לב משרד האוצר. 8,000 יורו המדינה נותנת, רק תקנה חשמלי. הבנתי. אז היא מגניבה, ועוד היא בטוחה. פה, כיפת הנסיעה. טוב, אני אגיד דבר כזה. המכונית, לדעתי, זה שדרוג דרמטי מהמודל 3, שמרווחת גדולה, בטיחותית, מיוחדת, מנהלים, אלגנטית, סופר אלגנטית. מנהלים? כן, היא סוג של, לא, אני מדבר מבחינת הזה של האיקיות, אתה יחס לאיזה משרד שמנהל משהו כזה. אווירת עיצוב שלה, כן. אווירת עיצוב שלה. אני, ברמה האישית, במחיר הזה, לא הייתי קונה את המכונית. לא הייתי קונה. המחיר גבוה מדי, הוא לא צריך להיות שם. טסלה העלתה מחירים וקצת השתוללה עם הגרסה, אפילו גרסת הכניסה, עזוב גרסת הגרסה היקרה ביותר, שאתה מוסיף הכל. אני חושב שהמחיר הזה גבוה מדי. מי ש... אם היה לי עכשיו כסף בלי הגבלה, אז יאללה, אתה יודע, מה זה עוד 50 או 100 אלף שקל, הלאה בבעלה. אבל אם היה לי את הסכום הספציפי הזה, הייתי חושב 17 פעמים, ולא בטוח שהייתי הולך על המכונית הזאת. או מתחרה שלה. אולי מתחרה שלה, שקצת יותר זולה, אולי פחות טובה, אבל בסכום הזה, לי זה מרגיש קצת יותר מדי. אבל ברמה האובייקטיבית, מדובר במכונית מגניבה, מיוחדת, מעוצבת, מרווחת, תא מטען ענק, בטיחותית. בקיצור, אחלה מכונית. אולי בזכות המחיר הזה הם רצו ליצור איזה גם נחשקות מסוימת. אולי, אבל כשאילון מאסק אומר, אילון אומר שזאת המכונית. אז זה אתה לא יכול. אתה צריך להיות עממי יותר. בטח שנכנסות כל כך הרבה מתחרות. כן, הם לא טסלה, והם לא סופר מתוחכמות אולי, כמו שטוענים בטסלה, והם 7 צעדים מעל כולם, אחלה, בסדר. עדיין, בסוף לבן אדם ברחוב, הכסף מדבר, והוא רוצה לשלם קצת פחות על מכונית חשמלית. אני חושב שזה משאיר את הטסלה מודל Y לאנשים... יחידי סגולה כאלה. לא הייתי יחידי סגולה, אבל אריסטוקרטי. אבל פחות המוני. נכון. פחות המוני. זהו, בואו... ועדיין היא טובה ויפה ומהירה ונחמדה ושקטה ואחלה, אחלה, חסכונית, מצוינת. תודה רבה, באוזיניו. תודה רבה לך, כפיר. ספיד טסט ולוג, פאנץ'. ספיד טסט ולוג, שורה תחתונה. זה הדבר החדש. אנחנו מקווים שנהנתם. ספיד טסט ולוג, שורה תחתונה. יאללה, אוהבים. שתפו, שתפו. ביי.